תבואו, אפשר להציל חיים עם הדבר הזה, וכמובן, גם לשבור את סיגינס. רוצו לתרום דם ביהודה ושומרון. בואו, תתרמו דם בשומרון, בואו נציל חיים. מגיע, ברור. מצילים חיים. כמובן. איך לא? ברור. ברור. אני קורא לכם לשבור את סיגינס הישראלי לתרומות דם, התיישבות וצהל ביחד, כאן בשומרון. בזיין תשרי, 6 באוקטובר, כולנו, אזרחים, חיילים, תושבי השומרון, אנשים טובים מכל מדינת ישראל, מגיעים לחטיבת שומרון, נותנים יד, תרתי משמע, ומצילים ביחד חיים.